אני לא רעב אבל אני יכול לנשנש, מתוק, חמצוץ, חריף, פיקנטי. זה הגומי המושלם, נשמע טעים, בוא נרים. בא לי גומי, בא לי עוד גומי, בא לי ממתקים, כל הטעמים, כל הצבעים, חמוץ, מתוק, לא לעצור. עוד גומי, עוד גומי, ימי ים, גם שוקולדים, גם גומי, גם גומי ים. אין תקנה, תמיד רעב בשבילך, מהמור של להיות מתוק זו חולשה, פוגע בול במטרה, לכל סוכריה יש עטיפה, ומה עושים אם אני בכלל גומי לעיסה? הכל לטובה חוץ מגומי.